איזה כיף שנרשמתם ל-Move Easy. האתגר שבדיוק בעוד 7 ימים יוביל אתכם לתחושת חופש תנועתי, קלות בגוף וביטחון בתנועה שלכם, בכל מקום ובכל זמן. אני שמח שהצטרפתם. ההצטרפות שלכם אומרת דבר חשוב. בחרתם להחזיר לעצמכם את השליטה בגוף. יותר תנועה, יותר חופש, יותר ביטחון בגוף. במהלך השבוע הקרוב תקבלו בכל יום תרגיל 1 או 2, קצר, פשוט, שאפשר לבצע בכל מקום. על כיסא, על מיטה או אפילו בעמידה. מתאים לכל אחד ואחת בכל מצב בריאותי. לא צריך כושר, לא צריך ציוד. רק פתיחות ורצון לזוז ולהרגיש קצת יותר טוב. בעוד 7 ימים יהיו לכם 14 תרגילים בסיסיים שנוגעים בדיוק במה שהגוף שלכם צריך. שיווי משקל, יציבות, תנועה, חופשית ושליטה, ובעיקר הנאה. והכי חשוב, תרגישו בהבדל. הגוף ירגיש קל יותר, בטוח יותר והרבה יותר חיוני. אז קדימה, אני יודע שאתם מסוגלים, אני פה איתכם. יום אחרי יום, תרגיל אחרי תרגיל. Move Easy. תנועה קטנה, שינוי גדול. יוצאים לדרך. יום נפלא.